במרפאה לשירות קוגניטיבי בבית החולים בלינסון שמו לב בשנים האחרונות למחנה משותף מעניין. רוב המטופלים מתחת לגיל 65 שמובחנים עם אלצהיימר או מחלות דיימנציה אחרות הם ממוצא מזרחי. אסור לשאול שאלות, אז גם אנחנו רוצים לשאול את השאלות האלה. דוקטור יעל בלבניסטי נמצאת איתנו. בוקר טוב. בוקר טוב. מה קרה שם בדיוק? אז קודם כל בואו נבדיל רגע בין דמנציה לאלצהיימר, כי... בבקשה. זה הבחנות. דמנציה היא קבוצה של מחלות שמתאפיינות בירידה בתפקודים קוגניטיביים וירידה בתפקודים התנהגותיים. תפקודים קוגניטיביים, זיכרון, קבלת החלטות, כל מה שקשור לחשיבה. תפקודים התנהגותיים זה היכולת שלנו ליצור קשרים חברתיים, בידוד, נטייה לדיכאון, כל מה שקשור להתנהגות. בישראל, באלצהיימר, זה סוג של דמנציה. בישראל יש כ-150,000 חולי אלצהיימר שמעל גיל 65, וכ-6,000 שבגיל 35 עד 65, זה מה שנקרא אלצהיימר צעירים. ובאמת במחקר שעשה הדוקטור... אלצהיימר זה בעצם קו נוטה באופן ברור, נכון? לצערנו זו מחלה חשוכת מרפא, אבל יש מה לעשות, במיוחד בשלבים ההתחלתיים. כי אלצהיימר היא מחלה בשלושה שלבים. כדי לעכב אותה? כדי לעכב אותה, כן. כדי להעלים אותה? להעלים אותה לא. כי אין לנו תרופה. אבל בהחלט יש לנו מה לעשות כדי לעכב את המחלה. מה זה אומר לעכב? בשנים, בחודשים? כל אחד ותהליך המחלה שלו. אבל אם אנחנו לא נתייחס לגורמי הסיכון ולא ניקח תרופות בזמן, אז בטוח ההידרדרות תהיה קצת יותר מהירה ממה שאנחנו רוצים ומצפים. כשאת אומרת תרופות, את אומרת אין תרופות שמעלימות את זה, אבל יש תרופות שמעכבות את זה. מה שחשוב זה באמת לזהות את המחלה בשלבים הראשונים שלה, כי אז התרופות הן אפקטיביות. ובדיוק על זה מנסים לעשות בכל מיני טכנולוגיות וכל מיני מחקרים, כמו המחקר של דוקטור אמיר גליק מהמחלקה לנוירולוגיה קוגניטיבית, שמה שהם ניסו זה למצוא איזשהו חוט מקשר באלצהיימר צעירים, ובאמת ראו שיש רוב בולט ליוצאי המזרח, והיום הם מקבלים 53 מיליון שקלים ממכון האמריקאי לבריאות, כדי לחפש את הגנים, את המרכיב הגנטי בתוך החוט המקשר הזה, כשהמטרה בסוף היא לזהות בתוך האוכלוסייה מי מועד למחלת האלצהיימר ולהתחיל לטפל בגורמי הסיכון ובתרופות בזמן. אני רוצה לשאול אותך, גברתי, שאלה לא מדעית. האם את ממליצה על נוהג, על סדרי חיים שאולי יעקבו את מחלת האלצהיימר? אז כן. בבקשה. כי אנחנו יודעים היום שיש גורמי סיכון שהם התנהגותיים, שזה השמנה ועישון ולחץ דם וסכרת ושינה לא סדירה. אוי ואבוי. עד אז הזרקתי מעט. כן. ובדידות, וירידה בשמיעה. ולמה ירידה בשמיעה? כי ירידה בשמיעה מקדמת בדידות, כי אתה מנותק מהסביבה שלך, וזה מקדם גם את הירידה. זאת אומרת שאם אני שומר על כל הסעיפים הללו שאת מנית כרגע, אני לא רשמתי אותם, אני לא זוכר אותם בעל פה, פירושו של דבר שאני אמנע ממחלת האלצהיימר. אתה לא תימנע, היא לא תתקיף אותי. לא תימנע, אבל תוריד ב-30% את גורמי הסיכון, וזה הרבה. זה הרבה, וזה מאוד מאוד חשוב לנו כמערכת בריאות ונותני שירותים, כי מחלת האלצהיימר מאוד הולכת ונפוצה בגילאים המבוגרים. בגיל 85 מדובר על 30%. העולם הולך ומזדקן, ולא סתם קוראים לזה המגפה הבריאותית הבאה של העולם. אני חשבתי שיעקב מתכוון למשהו אחר. האם יש פעילות מסוימת שאתם ממליצים לעשות שיכולה לעכב? למשל, יש שמועה או כל מיני עצות סבתא שאומרות שאם מצחצחים את השיניים ביד הלא חזקה שלך, זה יכול לעזור למשל. זה נכון? זה נכון, יש כל מיני דברים. אבל עלה פה הסודוקו. המשחקים הקוגניטיביים. סודוקו, נכון. יש המון משחקים קוגניטיביים. מה שחשוב לשים לב במשחקים, זה שאתה יכול לקחת את היכולת שאתה מתאמן בה במשחק, ולהשליך אותה על חיי היום-יום. סודוקו לא יעזור. תשבץ בדרך כלל חוזר על עצמו, וגם זה לא בדיוק משליך לך אחרי זה כשאתה רוצה ללכת ולזכור את הרשימה בסופר. ולכן אפילו קופת חולים כללית בחרה משחק שנקרא אפקטיבייט, שהוא מלמד טכניקות של שליפה מהזיכרון, ועם הטכניקות האלה לא משנה מה תנסה לזכור, אתה תוכל להשליך מהמשחק לחיי היום-יום. אז כשאנחנו הולכים ובוחרים לקנות איזשהו משחק, תמיד תשימו לב שאתם לא משתפרים רק במשחק עצמו, אלא באמת אתם לומדים את הטכניקות לשליפה מהזיכרון. אבל בלי לקנות שום דבר, מה אפשר לעשות? כן. לצחצח, באמת לצאת מהאוטומטיות. כל הדברים שהיינו רגילים לעשות בצורה אוטומטית, לשנות אותם כדי לאתגר את המוח. זה אומר
ללכת ללמוד משהו חדש, נגינה, שפה, לצאת להתנדבות, ליצור קשרים חברתיים, לצחצח שיניים ביד שאנחנו לא רגילים, להפוך את הלוח שנה כדי שהוא יהיה על הראש, שאנחנו נצטרך להתאמץ כדי לראות אותו, לקחת את השעון, להעביר אותו ליד השנייה, לקרוא בקול רם. הקריאה בקול רם יוצרת לנו קשרים חדשים במוח, היא לא כמו קריאה בלב. היא מאתגרת יותר, היא קשה יותר למוח, ולכן היא מפעילה אותנו בצורה הלא אוטומטית. מה עם דעה פוליטית? דעה פוליטית? כן. נחליף אותה מדי פעם, לשמור לעצמך, אדוני. או סליחה, או לכתוב על זה ספר. גם זאת אפשרות, כן? דוקטור בנבנישתי, פעם בחיידר היו נוהגים לשים את הספר במרכז, ותלמידים שונים היו קוראים חלקם מהצדדים, חלקם מאחורה. זה לא קשור לזיכרון, זה מאוד בעיקר כדי. לא, האם זה, אם לקרוא הפוך, יכול לעמוד יכול לעמוד, זה קצת מאתגר, הייתי הולכת על הלוח שנה, שזה משהו קצת יותר קטן ומקומי. רק לסיום, אני מבין שיש בדיקה היום, שאפשר לבדוק ולגלות בגיל צעיר, אם אתה מיועד למחלה הזו. נכון, כל הרעיון של באמת אבחון מוקדם, יש לנו שתי חברות שמתעסקות באבחון מוקדם, מדובר על שנים לפני שאנחנו רואים את המחלה בפועל. ומה שהם מנסים לגלות זה חלבון שנקרא בטא-אמילואיד, את השאריות שלו. יש לנו בדיקת דם של חברת מדיקל לינק, שהיום כבר נמצאת בשוק, שאפשר לעשות אותה, והם מחפשים את הבטא-אמילואידים האלה. מה רמת המהימנות של הממצאים פה? היא רמה די גבוהה, זאת אומרת, הזיהוי החיובי הוא מתקרב ל-90%. וואו. זה עדיין לא בסל בריאות, אבל יש כמה ביטוחים פרטיים שכבר נכנסו ומממנים את זה. ויש לנו עוד חברה, שאומנם היא ישראלית, אבל נמצאת בקנדה, שבוחנת את הרשתית של העין. את כלי הדם הקטנים ברשתית של העין, מחפשים שוב את החלבון. תודה רבה שהיית איתנו, דוקטור בנבנישתי. בשמחה. תודה. מתי את מקבלת? יותר ויותר אנשים עסוקים כעת בתכנון החופשה המשפחתית בארץ ובעולם, ויש גם התפתחויות עם כל מיני מקומות שצריך לדעת איך להתכונן לקראת החופשה הזאת. אין כמו עמית קוטלר כדי לעזור לנו בעניין הזה.